מעליה קציר. אני הבעלים של וילה מאיה. וילה מאיה בעצם זו וילה שמארחת זוגות, משפחות. הוילה מיועדת בעיקר למשפחה מורחבת, שרוצה לחגוג או אירוע מסוים, או גיבוש משפחות. חשוב לי לציין שאפשר להזמין ארוחות, אפשר להזמין אירועים, סדנאות. אנחנו יכולים לעזור בקטע של ייעוץ וגם בהפקה של האירוע. לכל אחד יש את הפרטיות שלו, והביחד מאוד מאוד מזמין לצאת מהחדרים, לבלות ביחד. יש משחקי חברה, משחקים לילדים. חשוב לנו שהחוויה תהיה מוצלחת. חשוב לנו שהזיכרונות יישארו לשנים, וחשוב לנו שאנשים יהפכו את זה למסורת.